נולדתי במרוקו לפני 72 שנה, למשפחה מרובת ילדים. היינו 8 ילדים, עם ההורים זה עשירייה. וכל חיינו גדלנו עם המחשבה שאנחנו צריכים להגיע לארץ ישראל באיזשהו מקום. מאוד, היו מאוד ציונים. אני, רוב המשפחה של אבי עלו לארץ ישראל בעלייה הראשונה ממרוקו, לפני 120-130 שנה. סבי קבור בהר הזיתים כאן וכל האחים של אבא שלי. חוץ מאבא שנשאר במרוקו, כי היה לו תפקיד של מנהל חברה קדישה. ולא שחררו אותנו, ואנחנו היינו מאוד קטנים, כי אבא היה מבוגר, אבל הייתה סיבה לזה שהוא 25 שנה לא היו לו ילדים. וכשאנחנו נולדנו, אז הוא היה כבר מבוגר מאוד, ואנחנו היינו מאוד קטנים, ולא אפשרו לנו לעלות לישראל. גם בתקופה הזאת, שאני מדברת על שנות 60-61, לא הייתה עלייה לגלית לישראל. היינו צריכים באיזו צורה להגיע לישראל, וזה לא היה קל בכלל. סיימתי תיכון, י"ב כיתות, וכבר היינו צריכים כבר ללכת למגמה כלשהי, לאוניברסיטה, ללמוד. תמיד רציתי להיות אחות. והיה, פתחו בית ספר לאחיות, והגדיר, אם שמעת על הגדיר, הייתה שם רעידת אדמה, והכל הלך. היו שם חברות שלי גם שנהרגו, שהלכו ללמוד. ואיך הייתה עלייה לארץ? זה פתאום עכשיו, שעה, השליחים של הסוכנות מגיעים אלייך, תתכונני, את יוצאת. את עוזבת בית מסודר. אני זוכרת שבאו להוציא אותנו מבית ספר, ואני אומרת, איך, אבל אין, כלום, שום דבר. מזוודה עם כמה בגדים, בתנוך שלנו עוד נאף הלחם, והבית מסודר, הכל ככה, עזבנו ככה, כל אחד מזוות הבית ויצאנו מהבית. זה היה בדצמבר 60. ברגע ששליחי הסוכנות אומרים לבוא, אז אנחנו באים. וזהו, ולא, אין ויכוח. אתה עוזב את הכל ויוצא. זה כל אחד עם האהבה שלו למדינה, שכל כך רצינו. היה לנו קשר הדוק עם המדינה, אחי ואני עכשיו. כל הבעיות האלה, אני קוראת לזה בעיות, כי אני גרמתי להורים שלי לבעיות האלה. אחי ואני היינו משוגעים על מדינת ישראל, רצינו מאוד לעלות. והשתייכנו שם לתנועות נוער, שאנחנו שרנו בעברית והתפללנו בעברית, בלי להבין שום דבר. אחי אולי, אני לא. לא ידעתי עברית, אבל הכל עשינו בעברית. ובתנועות נוער האלה לימדו אותנו את האהבה למדינה. כמה אנחנו שורשיים וכמה אנחנו צריכים לעלות ולתרום למדינה ולחזק את המדינה. גם קיבלנו עיתון, אני אפילו זוכרת את השם שלו, עיתון צרפתי שהיה מגיע אלינו דרך צרפת, לרווי דה לה פרס דה זלנמר, זה החוברת של כל המאורעות שקורות בארץ. וככה המשך הקשר כל הזמן, ויום אחד פתאום אחי ואני אמרנו להורים, אנחנו רוצים לעלות לארץ, אתם לא רוצים, תישארו, אנחנו נעלה. האבא שלי, להפריד בינו לבין הילדים שלו, זה היה אי אפשר, בלתי אפשרי. אז הוא מסכן, התקפל וגם רצה, תשמעי, הייתה לו משרה רמה, הוא הרוויח הרבה כסף. היינו מסודרים, הייתה לנו ילדות נהדרת, גם לא היה לנו רע במדינה. זאת מדינה שאהבה את תושביה, הערבים חיו איתנו בקשר יוצא מן הכלל. זה לא שהיה לנו רע ואמרו יאללה תצאו, היה לנו רע, היה לנו טוב, היה לנו הכל, הכל. בית ספר על רמה, לימודים והכל בלי כסף, הכל חינם. ויחד עם זה שכל הלימודים היו חינם, כל הכיתה קיבלה קודם כל ארוחות, חינם, שום דבר לא שילמנו, כלום. ההפך, היו מענקים לאנשים מעוטי יכולת, כולל ביגוד והכל היה, באמת, לא הייתה לנו סיבה למהר לעזוב את הכל ולעלות, אבל יהודי זה יהודי, והזיקה למדינה זה זיקה ואין מה לעשות נגד זה. אז הגיעו הסוכנות אלינו הביתה ואמרו להורים, זהו, אתם עולים לארץ ישראל, אבל מה, ילדים בבית ספר? הלכו, הביאו את כולנו.
מי שהיה בבית היה, עזבנו את הבית, סגרנו, לא סגרנו אותו אפילו, אמרנו מי שיקנה, שיקח מה שהוא רוצה. ונסענו, אם אני אספר לך, עד גבול ספרד, היו שם, הסוכנות היהודית הייתה משלמת לשומרים שיתנו לנו להיכנס בלי בעיות, כי מי שנתפס בגבול הולך לכלא. אז היה איזה ערב כזה גשום, חודש דצמבר, ירד גשם, זלעפות. וחילקו אותנו. אני הייתי עם ההורים שלי, אח שלי בני, והיינו 1, 2, 3, 4 ילדים, ושלושה ילדים נסעו כאילו עם משפחה אחרת, שהם שייכים למשפחה הזאת, כדי להפריד בינינו. עכשיו, הגענו לגבול ספרד, אנחנו עברנו בשלום, והאחים שלי הלכו לאיבוד. כי היה להם פנצ'ר באוטו, ועד שהם הגיעו לגבול כבר היה מאוחר. אז כשמתחלפת המשמרת, אתה לא יכול, זה משמרת שמסודרת על ידי הסוכנות היהודית, ששילמו להם כסף ונתנו להם כל מיני דברים כדי לתת לנו לעבור. אנחנו עברנו, ואחים שלי נתקעו חזרו, החזירו אותם למרוקו, כי אסור להשאיר אותם בגבול במקרה הזה. טוב, אין לנו עוד הרבה משפחה, הם היו אצל דודה שלי, יש לי דוד שהיה דוד עשיר, הלביש אותם, כי כל הבגדים היו איתנו, המזוודות שלהם. והיו במרוקו בסביבות חודשיים. אני לא צריכה לספר לך מה אנחנו עברנו פה, בכי והיללות. אבא שלי מסכן, ההורים שלי לא ישנו בכלל, מהרגע שהגענו לארץ. ואז התחילו האכזבות. מה זה האכזבות? שאתה בא עם מוטיבציה, עם אהבה למדינה שאין לה סוף. ביקשנו להגיע לאשדוד, כי באשדוד כל המשפחה שלי הייתה. אמרו, כן, תגיעו לאשדוד, הגענו לבאר שבע. ושיקרו לנו במצח נחושה. אבא שלי אומר להם, אני ביקשתי אשדוד. הוא אומר, זה אשדוד. אמרנו, זה אשדוד, מה אתם עושים צחוק? הם חשבו שאם אנחנו, לא יודעת, נתנו לנו הרגשה שאתם מרוקאים, אז אתם פרימיטיביים, אתם מטומטמים, אנחנו יכולים לעשות מכם מה שאתם רוצים, מה שאנחנו רוצים. והם לא יודעים מאיזה רקע אנחנו באנו. אנחנו אנשים שלמדנו ובאנו מתוך אהבה, לא מתוך שמישהו זרק אותנו מהבית. איפה ירדנו? נתנו לנו לגור במעברת חצרים, בצריפים. צריף לכל המשפחה, כשהשירותים הם בחוץ, שאמא אף פעם לא הרשתה לנו להיכנס, כי תמיד שם היו חולדות בגודל של הראש שלי, חולדות ענקיות, שזה היה מפחיד להתקרב לזה. אז התחיל הצער שלי. כל היום הייתי בוכה, מבוקר עד ערב. מלאן באתי, אבל לעולם לא אמרתי, אני רוצה לחזור, אני לא רוצה להישאר פה. תמיד אמרתי, אני אחזיק, זה יהיה בסדר. אחי ואני כל הזמן היינו יוצאים, עוזבים את ההורים מסכנים, כי כבר לא יכולנו, היינו יוצאים לעיר או למשהו, חוזרים, מאבדים את הבית, כל הבתים דומים, כל הצריפים דומים, אף פעם לא חזרנו למקום. מזל שלנו שהייתה לנו פה משפחה גם, שכולם היו צעירים ודיברו עברית, ואנחנו נכנסנו מהר לתלם, התחלנו לדבר עברית, מהר מאוד דיברנו עברית. טוב, אחי גם ידע קצת, אז לא הייתה לו בעיה. זה קצה המזלג, מה שנקרא. לא היה, הקליטה לא הייתה קלה, לא הייתה קלה בכלל. אני באתי אחרי, גמרתי בית ספר תיכון וציפיתי, אז היו כל מיני הצעות, בדיוק בנו את קמ"ג. וכאן הצטרכו מזכירות צרפתיות וזה, אז אני הלכתי, עברתי מבחן, עברתי את המבחן בהצלחה ולא התקבלתי. התקבלה מישהי שאני כבר לא רוצה לדבר, כי אני תמיד אומרת אין אפליה, אבל הייתה, לצערי הרב, הייתה אפליה. הייתי הולכת לאיזה, לבקש משהו, איזה עבודה או משהו, היו אומרים לי, איך קוראים לך? הייתי אומרת, קרוצ'י. היו אומרים לי, את איטלקייה? אני אומרת, לא, אני מרוקאית. בגאווה הייתי אומרת, לעולם לא התביישתי במוצא שלי. לא, אני מרוקאית. באמת, כבר הטון היה אחר, וזה כאב בצורה, זה צרב. ממש כאב בצורה לא רגילה, על מה זה? אני באמת איטלקייה במקור.
אבל נולדתי במרוקו, מה, מה רע בזה? אני לא נורא בזה שום רע. ואז באתי הבת, הייתי באה בוכה והייתי אומרת לאבא, אתה יודע איזה עבודות יש, מלצרות וזה, ואבא שלי, מסכן, אני זוכרו לברכה, אנחנו הצטערנו מאוד שגרמנו בגיל הזה לעלות לארץ. בן אדם אין עבודה, אין שום דבר. בן אדם שתמך במשפחה שלמה, פתאום הוא צריך, הוא את התמיכה הזאת מהמשפחה שלו. הוא אומר לי, על גופתי המתה את צריכי לעבוד בעבודות האלה. את למדת, את תלמידה טובה, את לא תלכי לעבוד. טוב, אמר לי, את יודעת מה תלכי ללמוד? אנחנו נסתדר עם מה שיש לנו, לא נוכל, נרעיב, נרעב, אבל את תלכי ללמוד. הלכתי לבית ספר לאחיות. אז למדנו סיעוד בתנאי פנימייה. היינו גרים בפנימייה. ומה אני אגיד לך, למדתי ולא ידעתי טוב עברית. זה חלק מהבחינות עשיתי בצרפתית, אחר כך הביאו לנו מורה לעברית. היינו כמה בנות שהיו עולות חדשות. הביאו לנו מורה לעברית, אחר כך יצא לי לטפל במסכנה באונקולוגיה. לימדו אותנו עברית יוצא מן הכלל. ממש עברית נכונה, אמיתית. אני לא למדתי בארץ, אבל אני לא עושה טעות אחת בכתב שלי. אין דבר כזה. ואני הודות לה, היא לימדה אותנו בצורה פרפקציוניסטית את השפה. ומה הייתי עושה? כל רופא שרצה בביסיטר, כל רופא שרצה ניקיון, עשיתי ניקיון בביסיטר, כל הדברים שאני אוכל לעזור להורים שלי, ראיתי באיזה מצב הם. אח שלי התגייס, כל שאר האחים יותר קטנים ממני היו בבית ספר, והמצב לא היה קל, בכלל, ממש לא היה קל, אפילו אפשר להגיד, היה עוני. לא היו מותרות, את לא יכולת להרשות לעצמך שום דבר, וכל גרוש שהרווחתי, נתתי אותו לאמא שלי. אמרתי, קודם את, זה הכלכלה וזה. טוב, סיימתי די בהצלחה את הלימודים שלי, אבל התחלתי בקורס לאחיות מעשיות, לא מוסמכות. סליחה. כי לא יכולתי להרשות לעצמי 3 שנים, אמרתי שנה וחצי וזה, טוב. סיימנו את הלימודים, התחלתי לעבוד, משכורת הראשונה, כולה קניתי אותה לבית. זאת אומרת, תנור וגז, ואמרתי, אני אקנה לאמא מה שהייתה רגילה מסכנה, היה לה הכל. ופתאום לפה ירדה ברמה לגמרי. אבא שלי בהתחלה עבד מעט, הוא היה מנהל חברה קדישה במרוקו. והיה לו המון כבוד, המון ערך. אז הוא עבד איזשהו ככה קצת בבית העלמין, לא הכירו בערך שלו, הוא ממש נפל למשכב, חלה. והצער הזה שהוא צריך לחכות שהילדים שלו יביאו ויקנו, זה נורא, נורא, נורא כאב לו. הוא היה 6 שנים ממש שוכב במיטה ואחר כך נפטר שזכרו ברוך. אחר כך סיימתי ללמוד, עזרתי בפרנסה של המשפחה. ממש אפשר להחליט, גידלתי את כל האחים שלי, כולל הגדולים. מבחינת ליווש, מבחינת הכל. למען האמת, בבית ספר לאחיות לא הרגשתי אפליה. לא הייתה שום אפליה. גם בעבודה לא הרגשתי אף פעם אפליה. ותכף יצאתי ללמוד. להשלמה למוסמכות, כי היו לי נתונים שחבל לי היה להישאר אחות מעשי. והשתלשלו את הדברים, עכשיו אחר כך עשיתי תארים, וניהלתי מחלקה, ומילאתי תפקידים מאוד בכירים בעבודה. ובאמת לעולם לא הרגשתי אפליה. באמת. יכול להיות שזה סוג של עבודה שאתה לא יכול להרגיש אפליה. כי זה בכל זאת עבודה של נתינה, ועבודה של עזרה. אז חוץ מפעם אחת שנתקלתי בחולה, הייתה אחרי תאונת דרכים, הייתה במצב קשה. ואנחנו עשינו הכל כדי להוציא אותה מהמצב הקשה הזה. וכמה פעמים שמעה אותי מדברת צרפתית עם איזה חולה או משהו כזה, אז היא שואלת אותי, את מצרפת? אמרתי לה, לא, אני ממרוקו. ואת יודעת באיזה גאווה תמיד אמרתי, אני מרוקאי. למה אני צריכה להתבייש בזה? כל הזמן, זאת אומרת, אני ממרוקו ואני גאה להיות מרוקאית. אז היא אומרת לי,
אני אומרת לה, לא, אני ממרוקו. היא אומרת לי, אוי, חבל. את וזה גמר אותי. אמרתי לה, למה חבל? זה במקום להגיד תודה שבחורה מרוקאית הצילה אותך, הוצאה אותך מהמצב הקשה, את אומרת לי, חבל. תתביישי לך, ממש מאוד פגעה לי. אחר כך התנצלה ולא חשבה, לא היו כוונות רעות, אמרתי, טוב, כבר נתקלנו בדברים האלה, שלא חושבים רע, אבל שלא אומרים רע, אבל חושבים רע. זהו, אחר כך, תוך כדי עבודה, הכרתי את הבן זוג שלי, התחתנו, נולדו לנו 4 ילדים, ולצערי לא הלך, התגרשנו. אני בינתיים התקדמתי ממש בצעדי ענק בעבודה. היה לי באמת כל האפשרויות. ושוב אני אומרת, יכולה בה, כשאני שומעת על האפליה, על ה... אני לא הרגשתי אפליה. אולי זה גם האופי של האדם. אני לא מתלוננת, אני לא אוהבת להתלונן. אני מקבלת כל דבר כמו שהוא, ואני אומרת, יהיה טוב, יהיה טוב. לעולם אני לא פסימיסטית, אני מאוד אופטימיסטית. ויכול להיות שזה הדברים האלה שעזרו לי להיקלט כמו שצריך בארץ, ואני מתה על הארץ שלי, אוהבת אותה מאוד. ואני שכחתי להגיד לך איך קיבלנו את האחים בחזרה. אז עברו 3-4 חודשים, בחודש השישי, בתחילת חודש השישי, יום אחד אנחנו יושבים בבית, זה היה יום שישי בערב, יום שישי בצהריים, שכל הארוחות היו מוכנות, והבית מוכן, והשולחן ערוך. רואים אוטו של משטרה, ובתוך האוטו האחים שלי הגיעו לארץ. את לא צריך לספר לך איזה שמחה ואיזה אושר, וכל ה... כל ה... איך אפשר לקרוא לזה? כל החצרים הזה, מה זה היה? איך קוראים לדבר? איך אפשר לקרוא לדבר הזה? כל מי שהיה גר שם באזור, לא יודעת אם אפשר לקרוא לזה שכונה, לא יודעת. לא שכונה, זה היה גואל נפש של מקום, אני לא אשכח את זה בחיים שלי. בחיים אני לא אשכח את המקום הזה. אתה מגיע הביתה עם בוץ עד הברכיים, אם יורד גשם, ואם מזג אוויר טוב, אז גם ככה אתה מאבד את הדרך כל הזמן. ואף פעם לא חזרנו הביתה כמו שצריך. כל השכנים, כל אחד הביא, זה הביא שי אוכל, זה הביא שתייה, זה הביא זה. הביאו לנו מלא מלא אוכל, והייתה שמחה. חבל על הזמן, ממש שמחה גדולה מאוד. שישה חודשים, רק זה היה 6 חודשים של ייאוש, ההורים שלי נגמרו, פשוט נגמרו. אבל אף אחד לא היה בא אלינו להגיד לנו, תשמעו, הם במצב טוב, אל תדאגו, הם יגיעו, אף אחד לא הרגיע אותנו. את יודעת, התפילות של ההורים נורא מאמינים, אז האמינו שהכל יהיה בסדר. מה עוד? מתי יצאתם מהמעברה הזאת? בנו דירות בשיכון ד', היינו רואים מהבית שלנו את העיר. הכל היה ריק. היו שם עולים חדשים, לרוב היו עולים חדשים. רק יותר מאוחר הצטרפו זוגות צעירים, אבל בד' גרנו אחרי שנתיים. וההורים שלי נפטרו שם. אני יצאתי מוקדם, כי גם יצאתי לפנימיה בבית ספר לאחיות. כמעט לא הייתי בבית. ואחר כך התחתנתי. היה לכם קשר עם אנשים בני גילכם בארץ? בני דודים שלי, שגרים, שהיו... עלו הרבה לפנינו. ובזכותם נכנסנו לחברה הישראלית. ומהר התאקלמנו, באמת, ודיברנו עברית מהר, הכל. הייתה לי גם חברה שהכרתי שהייתה בצבא, הייתה חיילת, ועד היום אנחנו חברות נפש. וזה בעיקר האנשים שכל ערב היינו עושים שירה בציבור ורוקדים ושמחים. עברנו יופי של רווקות. היה ממש נהדר. זה כנראה המזל שלנו שיחק לנו, שהכרנו את החברה הנכונה ואנשים הנכונים שעזרו כל הזמן ותמכו. זה היה טוב. השנה הראשונה הייתה קשה מאוד, בגלל הדיור שהיה בלתי נסבל, התנאים, חוסר כסף, לא היה, אבי לא עבד, האחים שלי בבית ספר, אני לבד עבדתי. ועבדתי קשה. גם כשהייתי כבר אחות, חיפשתי כל מיני משרות,
תוספת כדי שאני אוכל ממש לפרנס את המשפחה. וכנראה נולדתי לפרנס, כי גם אחר כך הייתי צריכה לפרנס גם כנשואה, זה כנראה מין מזל כזה, אני לא יודעת איך לקרוא לזה. יש עוד משהו שאת רוצה לספר? לא, מה שסיפרתי לך על אבא שלי. אבא שלי הצדיק הזה, שהיו אומרים לו, לך לאיזה, תבקש עזרה כספית, יש לך ילדים. הוא אומר, אני לא באתי לפה לקחת מהמדינה, באתי לתת. אני לא אקח, ואף פעם, תמיד צירב, בחיים הוא לא לקח כסף משום גורם. וזה, אני הייתי גאה בו מאוד. עד עכשיו, לא חשוב שהוא נפטר. אישיות להערצה ולדוגמה. איך היה המעבר שלך עם בגבול? חלק מהאחים שלי הלך בתוך מסעיות, כמו פרות, כמו שהם מובילים פרות, ככה הובילו אותנו, מכוסים עם אסבסט למעלה, והיה אסור לדבר, היה אסור לבכות, היה אסור לצחוק, להשמיע קול בכלל, היה אסור להשמיע קול. היה איזה צינוק כמעט נחנק, התחיל לבכות, סתמו לו את הפה, כמעט חנקו אותו. כשכבר עברנו את הגבול ופתחו, אז התחילו להנשים אותו. מרוב שזה, היה אסור, כי היה אסור שמישהו בגבול הספרדי, מרוקו ספרד, ישמע אותנו. היינו צריכים לעבור בשקט גמור. איזה נקודה בעלייה כבר התחלתם להשתוב יותר? גבול מרוקו ספרד. אז כבר התחלנו להרגיש חופשיים קצת ולנשום לרווחה. משם נסענו לצרפת למחנה עולים. ממחנה עולים עלינו, הפלגנו באוניית תיאודור הרצל לישראל. כל ההפלגה מצרפת עד ישראל ירדתי 6 קילו. גם לא אכלתי וגם רק היקיתי. היקיתי והיקיתי והיקיתי. זה היה הפלגה נוראית. וכשהגענו לארץ, הגענו לחיפה, לנמל חיפה, הדבר הראשון שהתאהבתי בו בארץ זה לחם שחור וחלבה. נתנו לנו את זה בנמל, לכל העולים, עם שתייה וזה. מאז אני אוהבת חלבה, מאותו יום. איך הגעת לארץ?